ערב טוב לכולם. ברשות כבוד השר לשעבר, חבר הכנסת רבי אהרון אבוחצירא, בנו של הבבא חאקי, רבי יצחק אבוחצירא, זכר צדיק וקדוש לברכה, כבוד קרוב משפחתנו, רבי יוסף כנפו ואשר, וכל בני משפחתי, חלקם שנמצאים פה וידידים מנוער. שבוע שעבר הייתי בטקס מאוד מרגש בהונגריה כנציג ממשלת ישראל. היה 70 שנה לשואה של יהודי הונגריה. יהודי הונגריה כידוע היו האחרונים שנלקחו למחנות ההשמדה. הם עד לחודש מרץ 1944, שאז החליטו הגרמנים בוטחים בשלטון ההונגרי, פלשו להונגריה והתחילו לשלוח את יהודי הונגריה למחנות השמדה. מפסח ועד שבוע אחרי שבועות נהרגו 600,000 יהודים. 100,000 מתוכם נהרגו כשהם עמדו על שפת הדנובה, העמידו אותם על שפת הדנובה, והגרמנים ירו בהם מהגב. לפני שהם ירו בהם אמרו להם לחלוץ נעליים, ירו בהם מהגב, הם נפלו כולם פנימה לתוך הדנובה. התיאור הוא ידוע ומפורסם שהדנובה באותן דקות הפכה להיות אדומה מהדם של היהודים שנהרגו שם. עמדתי שם ואמרתי להם שאני עומד פה ורואה את שאריות הנעליים שההונגרים הדביקו על גדת הדנובה. חשבתי בליבי, לו מדינת ישראל הייתה קיימת, אין לי צל צילו של ספק שהאסון הזה לא היה קורה. מהרגע שמדינת ישראל קמה, היא קיבלה על עצמה אחריות לדאוג לגורלם של כל יהודי העולם כולו. זאת האחריות של מדינת ישראל. ולכן קיומה של המדינה וביסוסה ושגשוגה הם הביטחון והעתיד שלנו, שאסונות מעין אלה לא יקרו. אבל אני רוצה לומר עוד משפט. לא רק בעניין הפיזי מדינת ישראל היא מהווה את הביטחון לחיים של יהודי העולם. אחרי השואה הייתה הרגשה בעולם היהודי שהנה חס ושלום בא חורבן על עולם התורה. עולם התורה נחרב, ישיבות רבות שהיו באירופה נחרבו, מאות ומיליונים של בני ישיבות ותלמידים ובכלל אנשי תורה שחיו באירופה, כולם הושמדו בשואה. והיה חשש גדול שאולי חס ושלום תשכח תורה מישראל, או בוודאי לא תפרח כמו שהייתה קודם. וכידוע לכם, עם קום המדינה ביקשו מנהיגי היהדות אז מבן גוריון, תן לנו בבקשה 400 איש, רק 400 איש שימשיכו ללמוד תורה, ושהשאר כמובן ילכו להתגייס, רק 400,000 שחרר אותם כדי שהם יוכלו לשמור על התורה שחס ושלום לא תשכח מישראל. רבותיי, אחרי 65 שנה זכינו כולנו, ואין עוד תקופה בכל ההיסטוריה הישראלית שעולם התורה פורח כל כך בצורה שלא הייתה קיימת בשום תקופה במדינת ישראל. בכל יום מודפסים עשרות ספרים, ספרי קודש, בתורה, בתנ"ך, בגמרא, בהלכה. ולכן כשאנחנו קמים כל בוקר
כולנו מצווים לומר ולהכיר בטובתה של מדינת ישראל. יש היום מין אווירה כזאת שכביכול המדינה רוצה להחריב את עולם התורה ולפגוע בו. אבל רבותיי, בואו לא נהיה כפויי טובה חס ושלום. בואו נכיר טובה למדינת ישראל. מי שיקם את עולם התורה אם לא מדינת ישראל? שבמשך 65 שנה מ-400 תלמידים שהיו עם קום המדינה בשנה הראשונה, אנחנו עוברים היום למעלה מ100,000 תלמידים שיושבים ולומדים תורה, והכל בזכותה של מדינת ישראל. אז אני חושב שזאת חובתנו הראשונה, לדעת ולהכיר בטובתה של המדינה, לדעת שמדינת ישראל קיבלה על עצמה והצליחה להציל את עולם התורה. ברוך השם, עולם התורה פורח, מאות ישיבות יש, עשרות אלפים, אמרתי מעל 100,000 תלמידים שיושבים ולומדים תורה. אז לבוא ולזרוק האשמות שכביכול המדינה, כמה שעומד לנגד עיניה זה להחריב את עולם התורה, זוהי כפיות טובה, וחס ושלום שלא נהיה ככפויי טובה, שלא יאמר עלינו כמו שאומר שלמה המלך, משיב רעה תחת טובה לא תמוש הרעה מביתו, חס ושלום. כל מה שאני אומר רבותיי, הרבה לפניי, הוא ידע להכיר בקדושתה של המדינה, הוא ידע להכיר בחשיבותה של המדינה, כפי שאמרתי, גם בכך שהיא הצילה את היהודים מחורבן בכל מיני מקומות, וגם שיקמה את עולם התורה. ולכן אני אקריא כמה משפטים. הוא אמר, כותב ככה: אם בחוץ לארץ שהיינו תחת עולו של שלטון זר, על אחת כמה וכמה כאן בארצנו הקדושה תחת דגל ישראל, צריכים אנו להשתדל בצורכי הציבור עד שנזכה לדגלו של משיח. הבבא חאקי ראה בעיני רוחו את הגאולה. הוא ידע שמדינת ישראל היא התחלת הגאולה, והוא אמר את זה בצורה גלויה, בצורה ברורה, בלי להתבייש. אכן זאת התחלת הגאולה, שחוזר השלטון היהודי על ארץ ישראל, שלטון היהודי על עם ישראל, שבה אנחנו איננו תלויים ברצונו הטוב של שלטון זר, כפי שראינו רק לפני שנים לא רבות. וכפי שאמרתי, על אחת כמה וכמה, שהוא עוד בזמנו עדיין התורה לא פרחה כמו שהיא פורחת היום, בוודאי ובוודאי תורת ארץ ישראל וחשיבותה של המדינה הייתה לנגד עיניו בצורה הנעלה ביותר. אני אסיים רק בעוד כמה אמירות שלו, שאמר ככה: בזמננו זה, זמן התחלתא דגאולה, אם מסתכל האדם מסביבו ויראה את פריחתם ושגשוגם בנגב ובגליל, יבין ויעריך את מפעליה של הקרן הקיימת, כאן זה פה לקרן הקיימת, אשר מנהיגיה משקיעים את מלוא מרצם בהכנת הקרקע לעולים החדשים כדי שיוכלו להיקלט בצורה מהירה, יעילה, ודואגים לצורכיהם ולפרנסתם, והכל בעזרת השם וידו הטובה עלינו. שיזכו וימצאו השם יהיה בעזרכם. ואני תפילה, כך הוא מסיים, שמדינת ישראל תפרח כשושנה ונזכה כולנו בביאת הגואל, אמן. אין לנו מה לסיים אלא במילים הללו, שנזכה כולנו בראש ובראשונה להכיר בטובתה של המדינה, להכיר במעשיה הטובים. כמובן, כפי שאנחנו יודעים, יש גם צל, לא הכל אור, אבל החוכמה של כולנו זה לדעת לברור את האור מתוך החושך, לדעת את הטוב מתוך הלא טוב, ולדעת להכיר בטובה. זאת מעלתם של ישראל, שקמים כל בוקר ואומרים מודה אני לפניך. זה מה שחז"ל תקנו לנו, לומר מודה אני לפניך, שנדע לדעת להודות ולהכיר בטובה. יהי רצון שמתוך הדברים האלה נזכה כולנו להמשיך בדרכו של רבנו, נמשיך להכיר בטובתה של המדינה, ומתוך כך נזכה לראות בביאת הגואל במהרה בימינו, אמן.